הפנטגון, האם ארצות הברית צריכה ויכולה לפעול צבאית כדי להפסיק את הטבח בסוריה, או להימנע מפעולה, וגם להתעלם מהפעלת הנשק הקימי מצד אסד למרות איומי אובמה. יושב ראש המטות המשולבים, הגנרל מרטין דמפסי, טען שידרשו לצבא ארצות הברית 700 גיחות אוויריות, כדי לשתק את מערך הנשק נגד מטוסים בסוריה ולאפשר אזור ללא טיסה. 700 גיחות. בדרך הזו הכריעו ארצות הברית ובעלות בריתה בעבר את עיראק ואת הסכסוכים בקוסובו ובלוב, אבל אמריקה היום לא רוצה עוד מלחמה אחרי שכבר נחלצה מעיראק, והיא מנסה לצאת באור שיניה מאפגניסטן, ולכן משתמשים ראשי הממשל בתירוצים שונים שמספקים להם הגנרלים של הפנטגון כדי לא לפעול. ההדלפות שמצביעות על הצלחות של פעולות ישראליות בסוריה בעצם חושפות עד כמה ריקים מתוכן התירוצים של ממשל אובמה, מכאן שלפי הערכות שונות ההדלפות האלה נעשו כדי להביך את הממשל, הן על ידי מי שחושבים שהמערב צריך לפעול צבאית בסוריה, והן על ידי גורמים פוליטיים, ראשי המפלגה הרפובליקנית, שמשתמשים בכל אמצעי ובכל הזדמנות כדי לנגח את ממשל אובמה, והמצב הזה מרתיח את הדרג המדיני בישראל, מפני שההתנגחויות הפנימיות בארצות הברית מעמידות את אזרחי ישראל בסכנה אמיתית ומוחשית. ההדלפות האלה מצמצמות את מה שמכונה מרחב ההכחשה של אסד, שממש לא רוצה להסתבך עכשיו בעימות עם ישראל. בלי להתייחס לשאלה אם ישראל אכן פגעה באותו מחסן טילי יחונט, ברור לגמרי שעצם ההדלפה מוושינגטון עשוי לדחוק את אסד להגיב באופן שיזיק לישראל וגם מסכן אותה. פקידים אמריקנים בלהט הוויכוח הפנימי משסים את ישראל וסוריה זו בזו, וזה ממש לא לגיטימי מצד מעצמת החסות שלנו. הם לא יספגו את הטילים, אנחנו נספוג. זו אינה הפגיעה היחידה שסופגות ישראל ומדינות אחרות מאובדן העשתונות המדיני ומההתנהלות השלומיאלית של ארצות הברית, אבל כולם נאלצים לבלוע ולשתוק, כי אין לנו מעצמת חסות אלטרנטיבית. כך כותב רון בן ישי באתר ynet. I've got them for you.